שלום ותודה שהצטרפתם לסכיני תוקעת, סכיני תוקעת טובים יותר מויקטורינוקס, רגנר, דיק ועוד הרבה סכינים שאתם רואים בטלוויזיה, בתוכניות בישול כאלה או אחרות, שרובם הם בסך הכל סכיני שום. הם לא באמת סכינים מקצועיות. סכיני תוקעת, אנחנו מוכרים אך ורק סכיני בשר מקצועיות. בואו נדבר תכלס מה יש לנו בשולחן. במקרה הזה, סכין בסגנון אמריקאי, סכין קצבים, סגסוגת מסוג A. מה זה סגסוגת מסוג A? כמו כל דבר בחיים, יש לכל דבר הרבה סוגים. הסכין הזאת מסגסוגת יחסית רכה, קלה מאוד להשחזה, מתאימה ללקוחות הביתיים, ולא תצטרכו להתחיל להתעסק יותר מדי בטכניקות השחזה. יש לכם מספר אופציות. או את המתקן הזה, או את המתקן הזה, זה יעלום. ופשוט אחת הפעולות היא לקחת את הסכין ולבצע את הפעולה הזאת. צד שני, אתם מסודרים. עם סכיני תוקעת, סדרה A, הלקוח הביתי, חובב הבשר, עם סדרה A אתה מסודר. תודה רבה ולהתראות.